Bonjour tout le monde, bienvenue en ישראל, שלום. אתם מגיעים לארץ, אתם עולים לארץ. הארץ הזאת היא הארץ שלכם. ישראל היא הבית שלכם. כשאתם תלכו כאן ברחובות, אתם לא תגידו, אנחנו יהודים במדינה אחרת. אנחנו יהודים בבית של היהודים. אתם מתחילים כאן חיים חדשים, חלק מזה יהיה כרוך בקשיים, אבל זה ילך ויעשה יותר ויותר קל. יש פה קהילה מפוארת של יהודים שעלו מצרפת, הם יחבקו אתכם ויקבלו אתכם, אבל כל העם מקבל אתכם. אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו מעריכים את המעשה הציוני שעשיתם, שהוא גם מעשה אישי. הוא מעשה אישי גדול ומעשה לאומי גדול. ואתם עכשיו מצטרפים לתהליך העשייה של שיקום העם היהודי בארצו, בניית העתיד שלנו כאן, במולדת שלנו. ברוכים הבאים לישראל.